אהלן, חבר'ה, אנחנו נמצאים פה על גג של מבנה מרלוג, אזור תעשייה בית שמש. אחלה רעיון של הקבלן פה, וזה במיוחד לכם, הקבלני מיזוג, קבלני מערכות על הגגות. אנחנו רואים פה קונסטרוקציה לצ'ילרים, מחלי מים, אבל זה יכול להיות גם כמסתור למערכות, גם כבסיס למנדפים, פשוט כדי לא להעביר את הוויברציה לרצפה, בעצם לתקרת המבנה, ליצור השתקה אקוסטית, וכמובן לתת את החוזק המבני של קונסטרוקציית בסיס בטון יצוקה בתוך תבניות אייקונקס. אחלה פתרון, אחלה. פה המנהל עבודה, אנחנו רואים אותו פה, אמיר נתן את הפתרון הזה לקבלן שלו, הראה לו את היישום הזה בתבניות אייקונקס שלנו. פשוט אחלה פתרון, אחלה יישום. אפשר לקחת את זה לאלף ואחד מקומות, ממסתורי כביסה, מסתורי דודים, מסתורים למערכות, בסיסים קונסטרוקטיביים למחלי מים, כמו שעשו פה לצ'ילרים, אבל זה יכול להיות גם למנדפים, מערכות סינון, כל האלמנטים האלה. אחלה מן אחלה. תודה חבר'ה. כמובן שבתוך כל היופי הזה אנחנו יוצקים בטון, ככה שנחסך העלייה לגג עם תבניות מתכת או עם בלוקים או כל מיני קונסטרוקציות פלדה אחרות שגם מעבירות את הוויברציה למבנה, וגם כמובן לא יוצרות את הבידוד האקוסטי, את ההשתקה האקוסטית שאנחנו מקבלים פה.